Ашем мецаванакаха пара. Адума. Лешхот ота. Улехазот эт. Дама. Лесров калиль эт ора. Уксарасана. Вета эйфер шала. Ешамеш летаха. Менят нефтера. Вело гая. Майн. Аз и камоше аль хасела. Памайн. Гам ахарон нефтар. Вехот ваха. ולכהן גדול התמנה בנו, אין עזר. שוב דיברו העם עם משה דברים קשים. והשם הביא עליהם את הנחש. וכשאת נחש הנחושת הלמעלה ראו, מנשכת הנחש מיד התרפקו. בנחל ארנון נס גדול אירע. ומשה והעם על הבאר שרו שירה. את סיכון ואוג הם מנצחים ברגע קטן. אלה הם העניינים בפרשת חוקה. מוכנים? כן. לא שומע. מוכנים? כן. יפה. השם מצווה לקחת פרה אדומה. מה זה פרה? קרוב. פרה אדומה? קרוב. יפה. לשחוט אותה ולהזות את לשרוף כליל את אורה והאפר שלה ישמש מרים נפטרה ולא היה מים. מה זה מים? יפה. אז היכה משה על הסלע פעמיים. מה זה פעמיים? יפה. גם אהרון נפטר בהור ולכהן גדול התמנה בנו אלעזר. מי זה אלעזר? סין אהרון. סין אהרון, יפה מאוד. שוב דיברו העם עם משה דברים. קשים. לא שומע דברים? קשים. עוד פעם. שוב דיברו העם עם משה דברים. קשים. יפה. והשם הביא עליהם את? נחשים. מה זה נחשים? זמי. זמייה? נחש. נחש, יפה מאוד. וכשאת נחש הנחושת למעלה ראו, מנשיכת הנחש מיד? יפה מאוד. בנחל ארנון נס גדול אירע. ומשה והעם על הבאר שרו? שירה. מה זה שירה? יפה. את סיחון ואוג הם מנצחים ברגע. אלה הם העניינים בפרשת? חוקה. חוקה. מה זה חוקה? זקון. פרשת? חוקה. ביחד פרשת? חוקה.